ארנב בצעתי ויין לך מזלתי עקבני מלגמה עיניים לא עצמתי יום היומתי יומה יא יומה יומה יא יומה יא אימא יא אימא אימא יא אימא אמרי לי יא אימא איך לא ידע על מה עוד איך אותה תמה גילי יא אימא איך עוד שעשתה לעבוד איתך פעם? מי זאת? אשתה של אלוס מה? היא חזרה לארץ, היא רצתה לפתור חנות חנות? כן, אמרתי אני אעזור לה תעשה לי טובה בחיילה, אני צריך בית תמחוי ביטוח לאומי חסר לי, צריך עוד אחת תודה, עזבה את הילדים שלה, לא מעניין את המחר מהילדים שלה לא יודע, אבל שמעתי שהיא פה, גבי אמר שהוא פגש את הבעיר כן, היא באה לבעלה כאילו, היא עדיין חיה איתו מי חיה? מה אלכס? לא יודע אם היא חיה, אני יודע אם היא חיה. מה אתה עושה את הפקלימוע? גבי. מה עם רומניהו? גבי, אני ראיתי אותה לפני 6 שנים פעם אחת. אז זהו, חיה עם רומניהו. אז צבעתי לו את הבית. אני עייף. והטראפיק לא נגמר. זה מה זה? מה זה? צמא, אנחנו משומצן כן מה אתה זוכר את הזמר הזה קראו לו? מי זה? זה ששר סלט המטבוחה? או שכנבי בוא נה, אחלה זמר היה, מי זה? כמו? או שכנבי, זה ש... אני לא מכיר את השירים. אחלה שירים היה לו. היה לו, היה לו שירים יפים. מי זה? אושיק לוי? אני לא מכיר אושיק לוי. זה ששר. זה נקבע, אין איש מחכה לשם. בונה, זה שיר גדול זה היה פעם. רים, אליאס. איך קוראים לו? מי זה שר את זה? רים, גם סיר. הדרך. אושיק לוי אושיק לוי, אז תגיד, מי זה? הוא היה זמר אושיק לוי? חיי ומותי אתן לך מכיר את המילים האלה זה כתב לו את זה, איך קוראים לזה? וחמש קמצה צייר, זה גדעון אוברזון שר את זה, לא? גדעון אוברזון גדעון אוברזון בטרמפים, איך הגעתי אליו? אבל זה המר לוי הזה, זה מהגששים, אתה מדבר עליו? מר לוי הזה, מי זה הלוי הזה? אבא של רבית? לוי? לוי אני מקליט עם חיימת איי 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 סעדתי וסעדתי מנורשים מלחוץ יא טמבלים